אז שלום לכולם, כאן איתי פוקס בדוח הסרטים, והיום נדבר על כל ההכרזות המטורפות של קומיקון סן דייגו 2022 שהתרחש בימים האחרונים. ולאלו מכם שקצת מבולבלים, אני גם אסביר מה זה אירוע קומיקון, וכמובן נדבר על הרבה מהטריילרים והעדכונים המגניבים שנחשפו אלינו. אני לא אציין את כל מה שנאמר בקומיקון בסרטון, כי זה הרבה יותר מדי. נדבר רק על העדכונים המטורפים וגדולים ביותר לדעתי, החל מסרט חדש של אבטאר כשף האוויר האחרון, לשזם 2 ועד לסדרה חדשה של שר הטבעות. ובסרטון הזה אני לא עומד לדבר בכלל על ההכרזות של מרוול, כי כבר עלו שני סרטונים נוספים ומפורטים ביותר על הפאנלים וההכרזות של מרוול. רוצו לצפות בהם, הלינק בתיאור הסרטון, ובואו נתחיל בסרטון. אז בקצרה ממש, הקומיקון הוא אירוע בו לאולפני הסרטים יש הזדמנות לחשוף בפנינו סרטים חדשים, סדרות חדשות, משחקים חדשים, ולחשוף טריילרים, תמונות, פרטים ומידע על הפרויקטים העתידיים שלהם. זה תמיד אירוע גדול ומגניב בטירוף, אז בוא נתחיל בלדבר על אבטאר כשף האוויר האחרון. כידוע, ב-24 לפברואר 2021 הוכרז באופן רשמי האבטאר סטודיוס. סטודיו שהקים ערוץ ניקולודיון יחד עם היוצרים המקוריים של אבטאר, בריין קונזיצקו ומייקל דימרטינו, והפיק סרטים וסדרות חדשות בעולם של אבטאר. אז עכשיו בקומיקון הוכרז באופן רשמי שהסרט הראשון של אבטאר סטודיו יצא ב-2024 לבתי הקולנוע, ויעקב אחר אנג וטים אבטאר בתור בוגרים. כבר שמענו קצת על החיים הבוגרים של טים אבטאר באגדה של קורה, אבל עכשיו באמת נזכה לחקור את הסיפור שלהם מחדש, מהנקודה בה עזבנו אותם, וזה מטורף לגמרי. רגע לפני שנמשיך בסרטון, אם הגעתם עד לכאן, תכתבו לי פה למטה בתגובות השטג קומיקון 2022 כדי שידע שהגעתם עד לחלק הזה בסרטון. מכאן בוא נעבור לפאנל של DC שנפתח עם הסרט שזם 2 זעם האלים. הסרט יצא ב-12 לדצמבר 2022 בסוף השנה הזו. זקרי ליווי חוזר בתור שזם, אשר אנג'ל חוזר בתור בילי באטסון, הילד שקיבל את הכוחות של שזם, וג'ק דילן גרייזר מגלם את פרדי, אחיו המוגבל של בילי. ונוסף אליהן גם חוזרים כל שאר המשפחה שהפכו לגיבורים בסיום הסרט הקודם, הפעם כולם עם חליפות חדשות ומאוד מגניבות. במהלך הפאנל נאמר שהסרט הזה מתרחש כמה שנים לאחר הסרט הראשון משנת 2019, ועכשיו משפחת שזם כבר גיבורים מנוסים ביקום הקולנועי של DC, והנבליות של הסרט יהיו קליפסו והספרידיס מהמיתולוגיה היוונית, הלוין הבנות של האלה אטלס. כידוע, הכוחות של שזם מורכבים מכוחותיהם של אלים שונים, כמו החוזקה של הרקולס, החוכמה של סולומון, הכוח של זאוס, האומץ של אכילס, המהירות של מקארי, והסיבולת של אטלס. ונראה שהבנות של אטלס עומדות להילחם מול שזם בסרט הזה, בטענה שחבורת ילדים גנבה את הכוחות של כל האלים. אז נחשף הטריילר לסרט, שעשיתי סרטון ריאקשן שלם עליו, שיעלה בימים הקרובים. ברגע שהסרטון יצא, הלינק יהיה פה למטה בתיאור הסרטון, וכשזקרי ליווי נשאל לגבי האפשרות לקרב בין שזם לסופרמן, הוא ענה שהוא לא יכול לאשר ולא יכול להכחיש, וזה סופר מסקרן. וכשנשאל לגבי האפשרות לקרב בין שזם לבלק אדם, הוא ענה שאין לו מושג. וכששאלו אותו מה לגבי שזם 3, הוא אמר שזה לגמרי יכול לקרות במידה ושזם 2, זעם האלים, יצליח, ואני מאמין שזה לגמרי עומד לשבור קופות. לאחר הדיבורים על שזם, זעם האלים, DC עברו לסרט בלק אדם שיצא ב-21 לאוקטובר 2022. ממש עוד מעט, בכוכבו של דוויין דה רוק ג'ונסון, שהופיע בפאנל עם החליפה המלאה של בלק אדם, עם אפקטים של ברקים ואשן כבד, ואמר, הוזהרתם. היקום הקולנועי של DC לעולם לא יהיה שוב אותו הדבר. כניסה דרמטית ומגניבה כל כך. בסרט הופיעה גם הקבוצה מהקומיקס חברת הצדק של אמריקה, וביניהם יהיו הגיבורים מהקומיקס הוקמן, אטום סמשר, סייקלון ודוקטור פייט. במהלך הפאנל נודע לנו שהסרט בלק אדם כבר מוכן לגמרי, ולפני כמה ימים התבצעה הקרנה פרטית לחברי הקאסט, והודיעו שגם אמנדה וולר מהסרט יחידת המתאבדים תופיע בסרט בלק אדם, ומלבד העובדה שמדובר בדמות שאני לגמרי אשמח לראות עוד ממנה, זה ממש מגניב לדעתי שמתחילים ליצור חיבור בין הסרטים ב-DCEU. ונחשף טריילר חדש לסרט שחושף הרבה יותר, טריילר שנראה באמת משוגע וגרם לי להתלהב הרבה יותר לקראת הסרט. ובשלב מסוים של הפאנל, דוויין ג'ונסון נשאל לגבי מי ינצח בקרב, בלק אדם או סופרמן, וזה מה שדוויין ג'ונסון ענה. In the age old question of who would win in a fight between Black Adam and Superman, pound for pound, they're pretty close. I guess it probably all depends on who's playing Superman. I'll just say that.
עד כאן לפאנל של DC, ועכשיו בוא נעבור להכרזות נוספות, ממש כמו ג'ון וויק 4. הסרט ג'ון וויק 4 יצא ב-24 למרץ 2023, וכמובן יככב בו קיאנו ריבס, ונחשפה תמונה הראשונה מהסרט, בה אנחנו רואים את ג'ון וויק מוקף בנרות, והכל בתמונה מטושטש מלבדו, סופר מגניב. ויום אחד לאחר שהתמונה הזו נחשפה, גם שוחרר טיזר טריילר רשמי ראשון לסרט. ולמעשה גם לטריילר הזה כבר עשיתי סרטון ריאקשן שלם שבו נתתי את התגובה והמחשבות שלי על הטריילר, אז רוצו לצפות, הלינק נמצא בתיאור הסרטון. נוסף לכך נחשף הטריילר לסרט מבוכים ודרקונים, כבוד בין גנבים. סרט שיצא בשלישי למרץ 2023 בכיכובו של קריס פיין, ומעביר ריבוט לטרילוגיה המקורית של סרטי מבוכים ודרקונים עם שלושה סרטים משנת 2000, 2005 ו-2012. כמובן שגם הטרילוגיה המקורית וגם סרט הריבוט החדש מבוססים על המשחק מבוכים ודרקונים, כולנו ראינו Stranger Things. אז נחשף בקומיקון טריילר רשמי לסרט, שבקנות נראה כמו המון כיף, אקשן, הומור, פנטזיה והרפתקאות מגניבות, ואני לגמרי מחכה לסרט הזה. ונחשף גם טריילר חדש לגמרי לסדרה Lord of the Rings, The Rings of Power. סדרת פריקוול שתתרחש 1,000 שנים לפני רואי הטרילוגיה של שר הטבעות והטרילוגיה של ההוביט, בעידן השני של המידל ארת. ותאמינו או לא, אבל מדובר בסדרת הטלוויזיה היקרה ביותר שנוצרה אי פעם, עם תקציב של למעלה $500 מיליארד. וכבר נחתם הסכם שאומר שלסדרה יהיו לפחות עוד 5 שנות, מה שאומר שסך הכל הסדרה תעלה מעל $1 מיליארד, פשוט מטורף. הטריילר נראה מעולה, ויחד עם שאר הטריילרים וטיזרים שקיבלנו עד עכשיו, כבר אפשר להרכיב תמונה די ברורה שמסבירה לאן הסדרה מתקדמת. ונסגור את הסרטון עם עדכון שאני לא יודע כמה מכם תתלהבו ממנו, אבל לדעתי הוא די מגניב. יצא הטיזר טריילר הראשון של הסרט של זאב צעיר. הסדרה זאב צעיר נגמרה ב-24 לספטמבר 2017 עם 6 עונות, ומאז המעריצים רק מחכים לאיחוד ולעונות נוספות. ועכשיו לא רק שהכריזו על סדרה בשם וולפפק שתתרחש ביקום של זאב צעיר, גם הכריזו על סרט לזאב צעיר שמחזיר את כל הקאסט המקורי מהסדרה, מלבד דילן אובריין שציין שהוא מרגיש מרוצה עם איכשהו עזב את הדמות שלו בסיום הסדרה המקורית, ולא מעוניין בלשנות את זה. אז עכשיו יצא טריילר ראשון לסרט האיחוד, ואני לא יודע אם אני עומד לצפות בזה, אבל זה כן מאוד נוסטלגי, והטריילר נראה לא רע בכלל. וזהו, זה הכל היום, אלו כל ההכרזות המטורפות של קומיקון סן דייגו 2022. אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו להירשם לערוץ בשביל סרטונים נוספים. תודה רבה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.